שימו לב, אחד התרגילים שחשוב להתאמן עליהם זה ספרינטים, סדרי הגה. אז פה אנחנו מזניקים ברביעיות, ספרינט עד למעלה. אנחנו עושים את זה רק עד למעלה, כי ירידות מאוד מסוכן בספרינטים. אפשר לנקוע את הרגל, לסובב את הברך ועוד ועוד, לכן אנחנו לא עושים את זה. אנחנו כן נעשה אימון שבו נתרגל את זה, אבל רק במקום שהדיונות מאפשרות את זה. אבל תזכרו שעיקר הקושי זה בירידה, בעלייה כמובן. עיקר הקושי זה לשמור על הרמה. כלומר, לא להיות בספרינט הראשון, בסדרי הגעה הראשונים, ולקחת אותם ואחרי זה להתחיל להידרדר. הרעיון הוא היציבות. איך אתה עושה את זה לאורך זמן? כלומר, שיש לך, תחשבו, 20 דקות, 25 דקות, סדרי הגעה, זה הסיפור. כאן כל פעם רביעה מזניקה את עצמה, זה שסיים בפעם הקודמת ראשון, מזניק את הרביעה. תזכרו, זה סיפור אחר לגמרי לעשות ספרינטים במישור, אם אתה כדורסלן, כדור ידן, לא משנה איזה ענף ספורט, כדורגל, לרוץ בעלייה בחול זה סיפור אחר לגמרי, ואני תמיד אומר, זה שוק כפול, שוק לגוף שלא רגיל לזה, ושוק לנפש, כי אתה אף על עצמך, אני ספורטאי, אני מנבחרת בית ספר, אני ספורטאי מצטיין, אני מזכיר לכם שאני הייתי גם כזה, הייתי אלוף בית ספר בריצה, הייתי בנבחרת בית ספר בכדורסל, הייתי ספורטאי מצטיין בכושר מעולה, 6-20 ב-2000, ואז הגעתי לגיבוש, חטפתי את הקפה של החיים, משום שלא הייתי מוכן ספציפית לזה. לא הייתי מוכן לרוץ בחולות עם משקלים, עם נעליים צבאיות, עם אלונקות. ולכן אתם צריכים לצמצם את הפער בין איפה שאתם נמצאים עכשיו לבין המיונים בצבא, ככה שתגיעו מוכנים בצורה הטובה ביותר ותמנעו מעצמכם את השוק. הסרטים האלה נועדו לחניכים כדי שהם יוכלו לתחקר את עצמם, לראות את עצמם. תזכרו, הזינוק הוא מאוד חשוב, ופה שפת הגוף מאוד קובעת. איך אתה נמצא בנקודת הזינוק? האם אתה עומד? האם אתה כפוף? כמובן שאם אתה כפוף, הסיכוי שלך לזנק ראשון הוא מאוד משמעותי. ואז אתה יוצר כבר את היתרון לקראת העלייה. בכלל, שפת גוף סופר חשובה, לא רק לספרינט, אלא בין לבין כל הזמן. כל פעם שעוד את החבר'ה, אלא לחייך. כי כשאתה יורד, אחרי שאתה ביצעת את המאמץ, אפשר גם לתת חיוך. לא חייבים להיות כל הזמן לראות מסכנים. יאללה, שיהיה לכם בהצלחה. קחו השראה מהחבר'ה המדהימים האלה, ומקווה שלמדתם, ובעיקר הפנמתם. תזכרו איך שאתם נראים באימונים, ככה תראו בגיבוש במיונים.